אז איזה שירותים מקבלים ב-DJ בין ההפקות? מה קורה חברים, בני היום נדע DJ בין מחברת DJ בין ההפקות. היום אני אגיד לכם בדיוק איזה שירותים תוכלו למצוא אצלנו. אם אתם מחפשים להזכיר ציוד הגברה לאירוע שלכם, אם אתה זמר וחשוב לך לקבל איש מקצועי שיודע לעשות סאונד והגברה ברמה גבוהה, תבואו אליי, אני זה הכתובת, תקבלו את השירות ברמה הכי גבוהה במחירים הכי יפים והכי נוחים מכל כיס. בנוסף תוכלו לקבל אצלנו גם הקלטות באולפן, וגם אם אתם מחפשים צידן לאירוע שלכם, זמרים, אני פונה אליכם. אם אתם מחפשים צידן לאירוע שלכם, תדברו איתי ואני אבוא ואני אוביל אתכם. בנוסף תוכלו לקבל מגוון רחב של שירותים, כגון השכרת מקרנים, נגררים, השכרת הגברה, מכירה של ציוד, כבלים, אקסלרים, HDMI, מיקרופונים, די-ג'יין. אם אתם צריכים פלטות, אני אביא לכם איזה פלטות שאתם רוצים במחירים הכי נוחים והכי טובים. אנחנו מוכרים רמקולים ובאסים ומה שאתם רוצים וסטנדים. יש לנו חנות, תבואו, תקבלו הכל, תקבלו את השירות הכי טוב, הכי פגז.